טוב לב, כתבה ריקי זקן. לב קטן וטוב פועם בך, ואני נמשך לטוב הלב שלך. ואתה עוזר מספר אחד, אני אומר, אתה מבין מיד. כיף ללכת איתך, יד ביד. ואתה מגלה את שביליך הנסתרים. יחד אנחנו כמו שני מטפסי הרים. יחד יכולים לרוח, יכולים לשלג. יחד יכולים לחושך, יכולים את כל הדרך. יחד אנחנו טובים, יחד נצעד בבטחה, אף גשר צר נחצה בהצלחה. לב קטן וטוב פועם בך, ואני נמשך לטוב לבך.